אז אני רוצה לספר לכם סיפור כיצד אולטרסאונד במיון עזר לי לאבחן ילדה בת שנתיים וחצי. זה החצות, כמובן, זה תמיד קורה בחצות, שמגיעה ילדה שההורים שלה אומרים שהם שמו לב לאיזושהי רקמה לבנה על העין שלה. מן הפרשה הם חשבו. וכשאתה בודק את הילדה, בעצם אתה רואה שיש לה החזר אור לבן מהאישון. אנחנו יודעים שהחזר אור לבן מהאישון זה איזשהו, זה סימן בדרך כלל רע מאוד. אנחנו חוששים מרטינובלסטומה, גידול בחלק האחורי של העין. ומאוד קשה לבדוק ילדה, לעשות לה פונדוסקופיה כמו שצריך, היא לא משתפת, היא הייתה בת שנתיים וחצי. אבל מה שעשיתי, לקחתי את האולטרסאונד והתחלתי לשחק עם הילדה ואמרתי לה, תשמעי, בואי נהפוך אותך לפיראט. ושמנו לה מדבקה על העין ושמנו הרבה הרבה ג'ל מעל העין, והילדה שיתפה פעולה בצורה נפלאה, זה לא הפריע לה, זה לא כאב לה. וכששמתי את המטמר, יכולנו לראות, ראינו את גלגל העין, ראינו שהחלק האחורי של גלגל העין, הרשתית, הרטינה, נראה בסך הכל בסדר גמור, עובי עצב הראייה לא היה מוגבר, אבל העדשה, הלנס, שבדרך כלל הוא שקוף, שרואים רק את הפס האחורי שלו, זה היה אחור, זה היה לבן, כמעט כאילו עבר קלציפיקציה. עם התמונה הזאת, זה בעצם היה נראה שלילדה יש קטרקט, שההורי אולי התגבר, אולי ההורים הבחינו בו רק העת. יכולנו להתקשר לרופא העיניים ולהגיד להם, זה מה שראינו, אבל אנחנו חושבים שלילדה יש קטרקט, אין לה רטינובלסטומה. יכולנו לתת טיפול הרבה יותר מדויק. הילדה עברה ניתוח אחרי שבוע, שמו לה עדשה מלאכותית, והיא מרגישה טוב.